בואו איתי לבלוג טיסה. שעה 3 לפנות בוקר. טוב, הגענו עכשיו לשדה. תדעו שלפני פחות משבוע אני בכלל הייתי בניתוח. אסור לי להרים לי כלום. ותכף מחכה לי כיסא גלגלים לקחת אותי. עכשיו אנחנו טוב, סיימנו את הבידוק הביטחוני, נראה לי קוראים לזה. עכשיו הולכים לשלוח את המזוודות. טוב, קלטנו את בת דודה שלי. שם. אנחנו עושים לה בום. כמה קלאסיות. כזה. הנה, הכיסא גלגלים. טוב, עכשיו אנחנו מחכים פה. בדרך. טוב, אנחנו כאן הגענו. אנחנו באים לבימבה. הולכת אחורה, זה מפחיד אותי. בלבימבה שלנו עכשיו אנחנו הולכים קצת לאכול, כי אני יפה. חילים בעולם וזה הפצע היחידה שאני אוהבת בעולם הזה. טוב, שכחתי כן, אבל אנחנו פה קונות קצת דברים טעימים. לא מתעייפתי, אני נוסעת. אני יושבת פה. ואמא שלי עושה עכשיו. כל הכבוד לכולם. עכשיו אנחנו מחכים לכיסא גלגלים שלי, כאילו אני ממש צריכה. עליתי למשהו, יום נוסעים לארץ לעולם. שים לנו פה טיולים, הולך פה. טוב, את כולנו הבדנו. אין לי מה, לא יודעת איפה אנחנו, בכלל יש לנו רכבת, כי אנחנו לא נשארות במדריד. זהו, חוויה ממש. מה, לאיפה הולכים? לא יודעת. עדנו. את כולנו עלינו לרכבת לשום מקום, ואנחנו נפגד. בטעות. טוב, אנחנו עכשיו בדרך לאיפשהו. הגענו למזוודות. הגענו ליער. הגענו למזוודות. עוד עכשיו אנחנו מחפשים את הנהג החמוד שיקח אותנו לרכבת. הנה החמודג'י. תראו איזה קלי. אנחנו עכשיו בדרך לתחנת רכבת. סטופ. כן, את אחרי ניתוח ואני אסבול. טוב, עכשיו אנחנו מחכות כאן לרכבת. שעה אחת בצהריים ועכשיו אני אוכלת קובלנקס ברכבת ויש לנו עכשיו שעתיים נסיעה. אוי לא. הגענו סוף סוף לוולנסיה אחרי שעתיים נסיעה, וואו. עוד מונית. בדרך למלדיס. הגענו, עכשיו אנחנו עושים את זה. אנחנו כבר הגענו למלון ואני אוכלת וזהו.